פרקור! בוקר טוב, אני מישה, היום אנחנו נלמד אתכם משהו, אמנות רחוב מאוד מאוד עתיקה, קוראים לזה פרקור, אוקיי? פרקור! פרקור! אני וז'אן כאן עברנו הכשרה מקצועית ואנחנו מוכשרים לעשות את התרגילים האלה. לכל מי שמעוניין ללמוד פרקור למתחילים ולמתקדמים יחדיו, ובואו נתחיל. פרקור! ז'אן, אני חושב שסובבתי קרסול בתרגיל אחרון, ז'אן. וואי, זה חמור. אתה תמשיך, תמשיך בלעדיי היום. תקום, תעזוב קרסל מטומטם שלך. אבל ז'אן, תזכור אם אתה לא קיי על הקצה, אתה לא קיי בכלל. אני לא יודע, אני לא חושב שהוא יוכל להמשיך איתה בפרקור. אתה חייב להמשיך קדימה. חייב להמשיך קדימה. ז'אן, אני לא יודע מה לעשות. אני לא יכול לפרקר בלעדיך. אבל ז'אן, תזכור אם אתה לא קיי על הקצה, אתה לא קיי בכלל. אתה חייב להמשיך קדימה.